שלום, אני ברוך פישיימר, בן 59, והיום אני מנהל את עמותת גלגלי החיים. בחרתי בנתינה כדרך חיים לי ולמשפחתי. הקמנו את עמותת גלגלי החיים לזכרו של אבי היקר אברהם פישיימר, זיכרונו לברכה. במשך 30 שנה העמותה מלווה מאות נכים קשים ובודדים. אנחנו יוצאים למסעות סביב העולם, שוברים את הבדידות, מחזירים את השייכות ומגשימים חלומות. אנחנו מאמינים שמוגבלות היא לא סוף החיים, ומאמינים שלכל נשמה יש כנפיים, ותפקידנו לעזור להם לעוף. מתוך תחושת חוב עמוקה לפצועי צה"ל בגוף ובנפש, ממלחמת חרבות ברזל, החלטנו למקד את הניסיון והמומחיות שלנו בתחום המוגבלויות הקשות למענם. כדי שגלגלי החיים ימשיכו להסתובב, אנחנו זקוקים לעזרתכם. בואו תצטרפו אלינו ותיקחו חלק בשליחות החשובה. כל תרומה שלכם תעזור לנו לממן טיפול וחופשות חלומיות ושיקומיות לפצועי צה"ל ולבני משפחותיהם. יחד נחזיר להם מעט מהמחיר העצום שהם שילמו עבור כולנו.